צהריים טובים לרחל. צהריים טובים לרוני. אני מאוד מאוד שמח לארח אותך פה בסדרת הראיונות בזום. הסדרה השנייה כבר, שהתחילה עם תחילת הקורונה והיא ממשיכה. אז לפחות יש את העונג של לדבר איתך על הנושאים שאולי הם באמת החשובים ביותר. אז רחל, מעבר להיותה פעילה חברתית ופוליטית, היא דוקטור, והיא מרצה וחוקרת בתחום של ספרות חז"ל. אז רחל, את קראת המון בכמה שפות, ורואים מאחורייך את הספרייה שלך, או חלק ממנה. אני רוצה לשאול אותך שלוש שאלות, והשאלה הראשונה היא לגבי ספר שקראת מתישהו במהלך חייך, שאת מרגישה שייצב אותך להיות מי שאת. זאת שאלה נורא קלה מבחינתי. אני אפילו לא צריכה ללכת לספרייה מאחוריי, כי הספר הזה יושב לי תמיד על השולחן. והספר הזה הוא התנ"ך. ואני לא קראתי אותו פעם אחת במהלך חיי, אבל אני קוראת אותו שנים רבות מחיי, למעשה מהתיכון. והוא מלווה אותי ולמעשה השפיע גם על בחירת המקצוע שלי, גם על תחומי, אני אתחיל אפילו לפני זה, על תחומי העניין שלי, ואני מגיעה אליו מאין ספור זוויות. בעיניי זה מקור בלתי נדלה ללמידה, למחקר, הוא נקודת המוצא שלי לכל הדברים האחרים שעשיתי אחר כך. ואני כמובן לא מדברת עליו בהקשר של כל לא בהקשר של החוקה וכיוצא בזה, אלא בהקשר הפילוסופי, אידי, רעיוני, ספרותי, והיותו מקור השפעה למאגר אדיר של יצירה אנושית מאז שבני האדם התחילו לקרוא אותו, לעסוק בו. וככזה, גם מבחינתי הוא אבן שואבת. אז זה מה שאני יכולה להגיד על התנ"ך. מרתק. באמת התווה את חיי, אם אני יכולה אפילו ללכת לסיפור אישי טיפה, כשהייתי בתיכון בכיתה י"ב, אתה יודע, הכל מתחיל במורה טוב, הייתה לי מורה מעולה לתנ"ך, ואז היא אמרה לי, למה שלא תלכי לשמוע שיעורים חופשיים, כשומעת חופשית באוניברסיטה? והרומן שלי עם לימודי מקרא התחיל גם התחיל בשמינית. ואחר כך כשהגעתי לאוניברסיטה באופן טבעי, כבר הייתי מוכרת בחוג, כי כבר ראו את הילדה הזאת שבאה לשם, וזהו, וזה היו הלימודים האקדמיים הראשונים שלי, שמתוך זה אחר כך התפתחה גם פנייה לספרות חז"ל, ואם אנחנו כבר מדברים על זה, אז אני אומר שהתנ"ך העלה אצלי שאלות של זהות אישית, והוא לא נתן לי מענה שסיפק אותי בזמנו, ולכן מהתנ"ך המשכתי אחר כך לחז"ל. והמשכתי למשנה, לתלמוד, למדרש, ומאז אני מסובבת בכל הספרות הזאת, לשמחתי הרבה. נהדר. זהו. איזה יופי של תשובה. התנ"ך. והתנ"ך, כמו שאמרת, הוא כמובן הרי מגוון עצום, באמת עשיר ביותר של מקורות ספרותיים, חוקיים, ליריים, היסטוריים. יש סיפור אחד או טקסט מסוים בתנ"ך שהוא מבחינתך מייצג את הקשר שלך אליו יותר מכל האחרים? תראה, בכל רגע נתון יכול להיות שאני אענה תשובה אחרת. כן. כי בכל פעם שאני עוסקת באיזשהו סיפור באופן מעמיק, זה הופך להיות המוקד של חיי. אבל אם אני צריכה, אני רוצה לענות שתי תשובות. אני אענה על שני טקסטים בתנ"ך. אוקיי. מפני
הם מתחברים בעיניי. הטקסט, הסיפור הראשון שמבחינתי הוא סיפור מכונן וגרם לי לראות דברים באופן שלא ראיתי אותם בעבר, זה סיפור אדם וחווה בגן עדן. סיפור האכילה מהעץ, מהפרי האסור. והסיפור הזה כל כך משמעותי מבחינתי, מפני שהוא עורר אצלי המון שאלות. קודם כל, כל דבר שמעורר אצלי שאלות, הוא הפך להיות המשמעותי. והשאלה הראשונה שאלתה בראשי הייתה, למה הסיפור הראשון שפותח את תיאור תולדות האדם, מתחיל בסיפור של איציות? והאם באמת יש כאן חטא? האם ניתן לראות את זה חטא? כחטא במובן הרליגיוזי של חטא. כי התנ"ך בסופו של דבר יש בו גם מסר רליגיוזי. ואני עסקתי בשאלה הזאת לא מעט, והגעתי למסקנות שברגע זה הן מאוד מספקות אותי, שלא רק שאין כאן חטא במובן הרליגיוזי, אלא שחטא זה גם דבר חיובי, ושהאי-ציות הוא, אפילו כמעט הייתי אומרת, קריטי, להתפתחות האוטונומית של האדם החושב. ומאחר שהאדם נברא עם יכולת של בחירה חופשית לתפיסת המקרא, וכמובן שאני איבצתי את זה, הרי שאין כל אפשרות אחרת. ולכן הסיפור הפותח את ספר בראשית, תולדות האנושות הייתי אומרת, לא הסיפור שפותח את תולדות הסיפור התולדות הוא שני סיפורי בריאה שונים, אבל הסיפור הראשון שפותח את תולדות האנושות עוסק באי-ציות כעניין מכונן, מזמין, אני רואה רמזים בתוך הסיפור להזמנה של האל לאי-ציות, ותוך הבנה של משמעות היותנו אדם בוחר, ולמעשה בהכללה הכי גדולה הייתי אומרת, הסיפור הזה מלמד אותי איך האדם שותף לתהליך בריאתו בכל חייו. הוא חלק ממנו והוא אחראי למשהו, לתוצר, וזה חלק מהאחריות שחלה עלינו. אז זה סיפור אחד. אליו נקשר הספר בעיניי הכי מעניין בתנ"ך, כספר שקורא לנו לחשוב, וזה כמובן קהלת. קהלת שמלמד אותנו על הסתירות בחיים, על הפרדוקסים, על הדיסוננסים, ולא בהיבט של הסבל, אלא בהיבט של כורח המציאות, והידיעה שאנחנו נעים מלידה למוות. וזה הקטע, אותו קטע אינסופי שבתוכו שוב אנחנו כל הזמן נדרשים להכרעות של איך אנחנו גם מקבלים את הנסיבות של חיינו וגם ושותפים ליצירה שלהם ומגיבים להם. ולכן הסתירות הן לא דבר רע, הן ההתפתחות. יפה, נהדר. זהו. המון תודה על התשובה המעמיקה ומעוררת השראה ומחשבות רבות. אני אעבור לשאלה הבאה שעוסקת בקולנוע. אם את יכולה לחשוב על סרט שראית במהלך חייך, שייצב אותך, שהפך את התודעה שלך למה שהיא היום. אז ככה, נורא קשה לי לענות על השאלה הזאת. בעיניי, משהו מעצב זה משהו שאני עוסקת במחשבה עליו הרבה. ובמהלך חיי, במהלך שנות חיי, ראיתי אין ספור סרטים, חלקם אני זוכרת, חלקם לא. אז קודם כל, מה אני זוכרת בכלל? כי אני צריכה לא לזכור את הסרט. ולאור העובדה שאני, יש דברים שמעצבים באופן מסוים ומעצבים אחר כך באופן אחר, אז הייתי מבקשת לעצמי שוב את הזכות, לא ללכת לעיקרון האחדותיות, אלא ללכת לחלק שלומר שיש משהו שייצב את חיי המוקדמים, ויש משהו שמלווה אותי בחיי הבוגרים.
ואני בטח שכחתי אין ספור סרטים אחרים. כי באמת, אני יכולה לחשוב על המון. כשהייתי בבית ספר יסודי, אני זוכרת שראיתי סרט אמריקאי, קיצ'י היום אני יודעת, אבל אני זוכרת שזה, הוא מלווה אותי עד היום, לאדוני באהבה. ובלאדוני באהבה, הסרט הקיצ'י הזה, לימד אותי על כוחו של מורה, שיכול לחולל שינוי בתלמידים שאיבדו את האמון בעצמם. ואני סבורה שאם פניתי להוראה במהלך השנים, הסרט הזה ישב in the back of my mind במהלך השנים, כי במשך כל שנות ההוראה שלי, ולימדתי הרבה שנים ואני מלמדת עד היום, הצורך הזה לראות את התלמיד מעבר למה שמראה לי המיצג החיצוני. לראות את הילד שעומד מאחורי ההפרעה, מאחורי הקושי. לא, נורא קל להתחבר לתלמידים המצליחים. זה, וואלה. בקטע הזה אני לא סופרת הצלחות. אני סופרת הצלחות רק במקום שבו אני יכולתי לבוא ולומר, ילד היה במקום X וגרמתי לו, עזרתי לו, לא גרמתי לו, אני לא כזאת, עזרתי לו לאהוב את משהו ולגלות את יכולותיו. אז בראייה לאחור, אני משערת שכן, לסרט הזה הייתה השפעה עליי. סרט בגיל בוגר יותר, שיצא לי לשוחח עליו המון, זה מצחיק, זה הערת שוליים. והערת שוליים הוא סרט הישראלי של יוסף סידר. הבהיר לי כמה מנקודות שהיו לי לא קלות בימי חיי בעולם האקדמי. והראה לי, ומה גם שהסרט הזה עוסק באנשים שאני מכירה. אני יודעת מי הדמויות שעומדות מאחורי השמות. ואני מכירה אותם גם מהספרות וגם מהמפגשים וגם מהכנסים וגם מההרצאות. ואני רואה את החולשות האנושיות. יפה. לפעמים עד כדי חוסר הפרגון, ההתמקדות הזאת הדקדקנית במשהו חסר ערך, שולי, ואת מה זה עושה לאדם, מה זה עושה לסביבתו, ובל נשכח שהספר, הסרט הזה גם עוסק ביחסי אב ובן או אבות ובנים, והוא, יש בו רבדים של עומק ש... עוררו אצלי המון מחשבות, וגם הראו לי את אחיזת העיניים שקיימת בתהרנות האקדמית, שאני כן. חלק ממנה לצערי. כן. תודה רחל. זהו. שאלה שלישית ואחרונה, אירוע פוליטי שייצב אותך, ששינה את תודעתך, ופוליטי אני לא מתכוון מפלגתי, אלא כל מה שהראה בספירה הציבורית. ברגע, צמד המילים הראשון שאני עולה בדעתי, זה סברה ושתילה. קרי, בעצם נתחיל במלחמת לבנון הראשונה, שלג, זה אירוע שטלטל אותי, אני חושבת שהוא טלטל רבים כמוני במיליה החברתי שלי. אני לא אקרא לזה איבוד התמימות כמו שאני אקרא לזה איבוד האמון. זאת הייתה סתירת לחי אדירה, ומאז כבר שום דבר לא אותו הדבר בעולם הפוליטי שבו אנחנו חיים. זה
השקר הראשון שאני חוויתי זה האכזריות, המניפולטיביות, חוסר היכולת לראות את האחר, ניצול של כוח למען אינטרסים פוליטיים וימות העולם. והאירוע הזה מבחינתי היה אירוע שבו נשברו לי כל הכלים. מאז אני לא שומעת חדשות באותה צורה, אני לא רואה דברים, אני לא מקשיבה לפוליטיקאים. איבדתי איבוד בממסד, איבדתי, אם אני גדלתי עם תפיסה שלא מרמים אותי, אבל זה מעבר לזה. אני גיליתי את האכזריות, את חוסר האכפתיות, את הנקמנות, את המניפולטיביות, את הניצול האכזרי של הסבל של האחר למען אינטרסים שאפילו אני לא יכולה להצדיק אותם. זאת הייתה פגיעה קשה בכל האמון שלי של מה יפה במדינה הזאת. זה היה שלב של קרע, ניתוק חבל הטבור. אני לא יודעת אם רצית לענות לי. לא, אני אומר, זה רגע מאוד דרמטי. אני חושב שזה בהחלט הבהרת איך אירוע כזה משנה תודעה ומעצב אדם. אולי אפשר לקשור את זה באמת גם לעניין של אי-יציות שהזכרת קודם, של כבר לא להיות מוכנה להיות תמימה למול הממסד. אז אני רוצה מאוד מאוד להודות לך על הדברים, רחל. דיברת מעומק הלב ומעומק ההשכלה שלך. ושאלת בונוס קטנטנה לסיום ברוח הזמנים, מה דעתך על החיסון? מה דעתי על החיסון? בוא נתחיל עם זה שהתחסנתי. יפה, אז הנה, נתת תשובה. התחסנתי. אני לא מאמינה שבעוד שנה יהיה ידע רחב יותר מאשר היום, כי אני יודעת שתהליכי אישור של תרופות הם ארוכים. ברגע זה זה נראה לי פתרון. בוא נקווה שאנחנו שזה יהיה לטובה. אין לי ידע. יפה. אז אני מקבלת את... הלכתי כאן עם העדר. גם אני. ולמרות שיש לי בעל שאמר שהוא יהיה הראשון במיליון השני, אז הוא כבר התחסן גם. הרבה הרבה לפני המיליון השני. יפה. טוב, אנחנו אוכלוסייה בסיכון. אז רחל, אני קודם כל מצטרף לתקווה, אני מצטרף לתקווה שתהיינה בשורות טובות ושהזמנים ישתנו לטובה, ואני מאוד מאוד מודה לך על הרעיון המקסים והמרתק הזה, וניפגש ברחובות, כמו שאומרים. כן, עם הזמבורה.